רדיו קול אחר. בואי קצת תספר לנו מה זה רולר דרבי לכל המאזינים שלא מכירים. אולי למאזינות? כן, שמעתי עכשיו שדיברתם כל מיני החפצת נשים, עושה צחוק מנשים, ככה ככה, אז באמת זה יהיה נחמד ככה לעשות קצת סדר בבלגן. בגדול רולר דרבי זה ספורט מגע שמשחקים על גלגיליות. ספורט מגע, הכוונה שכמו שאנחנו חושבים על פוטבול או הוקי, שזה ככה ספורט אגרסיבי ומאוד פיזי, אז ככה גם רולר דרבי זה ספורט מגע. כאמור, משחקים אותו על גלגיליות, לא על רולר בלייד, אלא על סקטים של ארבעה גלגלים. ובגדול זה ספורט שמשחקים אותו, משחקות אותו שתי קבוצות אחת מול השנייה, על מסלול בצורת אליפסה, מסלול אובלי. ובעצם המטרה היא לעקוף שחקניות נגדיות בשביל להרוויח נקודות. אין לנו בעצם כדור, אנחנו לא משחקות את הכדור, אנחנו כל הזמן אומרות שאנחנו הכדור בעצמנו. אנחנו מרוויחות נקודות על זה שאנחנו עוקפות שחקניות אחרות. כך שלכל קבוצה יש שחקנית אחת, שנקראת ג'מרית, שהתפקיד שלה הוא לעקוף ולהרוויח נקודות. ושאר השחקניות, התפקיד שלהן לחסום את הג'מרית הנגדית כדי לא לאפשר לה להתקדם, או לפלס את הדרך לג'מרית שלהן, בשביל לאפשר לה להתקדם ולהרוויח כמה שיותר נקודות. זה בגדול המשחק, וכמו שאמרתי, בגלל שהוא ספורט מגע והוא מאוד מאוד פיזי, אנחנו משתמשות באמת בגוף שלנו, בכל פלג הגוף העליון, מהכתפיים ועד הירחיים, אפשר לומר, והצדדים שלנו, בשביל, מה שנקרא, להיכנס בשחקניות אחרות, להאט אותן, להפיל אותן, לחסום אותן. רגע, אז אנחנו מסכימים שהספורט נשמע קצת אלים, לפחות לפי התיאור שאת אומרת. אני מסכימה, לחלוטין. זה מושך נשים לבוא ולשחק בספורט כזה, שהוא אלים? או שזה משהו שיכול להיות מפחית טיפה ואומרים, רגע, אולי לא. תשמע, אני מאמינה שזה נורא תלוי באופי של הבחורה ששומעת על זה. בגדול, הספורט הזה מאוד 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 פופולרי בארצות הברית ובאירופה. זה אחד מענפי הספורט שכבר באולימפיאדה, לא האחרונה, אלא זאת שלפניה, כבר שקלו להכניס כענף ספורט בתוך האולימפיאדה, ככה שהוא מאוד מאוד פופולרי. בארץ הוא פשוט לא כל כך מוכר, כך שהוא קיים והוא מושך המון המון נשים, אבל יש כאלה שקצת יותר חוששות והן לא מצטרפות, או שהן מעדיפות לצפות מהצד, אבל מי שמוכנה לקחת את הצ'אנס הזה ולנסות לעשות משהו קצת לא טבעי עם הגוף שלה, שהולך קצת נגד חוקי הטבע, אז התוצאה היא מדהימה, מקבלים תגמול מדהים וזה הכי כיף בעולם. שאלה רגע, אמרת שמשתמשים מהכתפיים עד לירחיים, את יודעת, לגברים יש מגנים לאזורים מסוימים, אני חושבת שגם אנשים מגנים לאזורים מסוימים, כי גם הם רגישים. יש מצב, אני יכולה להגיד לך בואי נגיד במהלך האימונים והמשחקים נוצרת, לא סתם נוצרת אחווה נשית על ה... מגרש, ואנחנו לומדות באמת איך, את לומדת איך להיכנס למרחב אישי של בן אדם אחר מבלי לקחת את זה באופן אישי. היו התקלויות, אבל מסתדרות עם מה שיש. התקלויות, אבל זה כואב, כאילו אחותי, בוא נודה באמת, זה מקומות רגישים. נכון, זה כואב, אבל בואי נגיד כזה דבר, אני תמיד אומרת למישהי חדשה שמצטרפת ונורא מפחדת, אני אומרת לה, מה הכי גרוע שיכול לקרות? את טיפלי? אוקיי, אז הטיפלי, ואז את תקומי ותמשיכי הלאה, זה לא כזה נורא. אני מאמינה שאנחנו יותר מפחדות באופן כללי ממה שעלול לקרות, מאשר לחוות את זה פעם אחת, להבין שזה לא כזה נורא, ואז פשוט להבין שאנחנו מסוגלות הרבה מעבר לזה. אני מאוד מסכים איתך למען האמת. אתם כבר משחקות בערך משהו כמו 5 שנים, וזה בערך התחיל ב-2011, נכון? נכון. עכשיו, כמה, את יכולה לראות איזשהו גרף של עלייה ברמת האהדה לספורט, האהבה לספורט, יש איזשהו הישג שצלחתן להגיע אליו בשנים האחרונות? אולי מבחינתך אפילו? בוודאי. כן, תראה, זה נורא קשה, באופן כללי זה נורא קשה להביא משהו שהוא חדש, בעיקר כשמדובר בענף ספורט, למקום כמו ישראל, שיש פה, הייתי אומרת, משבצות מאוד מאוד חזקות וקבועות לכדורסל וכדורגל, וכל מיני ענפי ספורט שהם נורא נורא חזקים פה, מה גם שמדובר בספורט שהוא קודם כל נשי ולא קודם כל גברי, כמו שאר ענפי הספורט שאנחנו מכירים. אבל בטח, לאורך השנים אנחנו, לא רק שאנחנו משתפרות ברמה שלנו, כי אנחנו מתאמנות בצורה יותר ויותר רצינית, אנחנו גם קיימנו 2 משחקים בארץ, אחד ממש בשנה האחרונה. בסוכות ממש עכשיו אנחנו טסנו בפעם הראשונה לחול, בתור ליגה, בתור קבוצה. נסעתן לאיטליה. נסענו לאיטליה, נכון, להתחרות ב...
טורניר שמאגד בתוכו בעצם כל מיני קבוצות מרחבי אירופה. יצא לנו לפגוש שחקניות מצרפת וגרמניה ושוב ואיטליה וכל מיני ופורטוגל, ויצא לנו באמת לקחת חלק בקהילה יותר עולמית ולא רק ארצית של הספורט המדהים הזה. וזה ממש דבר שצריך להיבנות וצריך להתאמן לקראתו המון, וזה לא, זה לא משהו שאפשר לעשות 5 דקות אחרי שמצטרפים לספורט. זה ממש הישג מרוויח. במשחק באיטליה ניצחתן? איך זה היה? משחק ידידות? מה היה שם בדיוק? מה שקרה שם זה היה, זה היה בעצם טורניר לכל הקבוצות בעצם מרחבי אירופה שהשתתפו שם, ואותנו הזמינו כדי לקחת חלק במשחק ידידותי של קבוצות מרחבי המזרח התיכון, נקרא לזה. אז אנחנו השתתפנו במשחק ידידותי ויצא לנו לשתף פעולה עם ליגה מאתונה, בחורות מדהימות שיצא לנו להכיר, ועוד ליגה, הן נקראות ברוק סיטי, זה מקום בגרמניה. ומי ניצחה? אמנם לא אנחנו ניצחנו, וזה אולי גם יישמע נורא קיצ'י, אבל באמת, באמת כל המטרה בהשתתפות במשחק הזה היא לא הניצחון, אלא יותר ההשתתפות ולקחת חלק בטורניר הזה ולהראות שכן, גם בתל אביב יש גם בתל אביב יש קבוצה ואנחנו קיימות, ופתאום אנשים כזה, וואו, יש גם בתל אביב, וכזה הבאנו מלא חולצות של הקבוצה כדי למכור וקנו את הכל, ואנשים כזה התלהבו, ואני יודעת שעכשיו איפשהו בהמבורג מסתובבת איזו בחורה עם החולצה שלנו, זה נורא נורא מרגש. בונה גדול. תגידי, ענבל, את יודעת, יש איזו אגודה מסוימת, ליגה מסוימת, מי מממן, מי נותן לכם אפשרות כזאת, או שכל אחד מטעם עצמה פשוט לוקחת את עצמה בידיים ותורמת את חלקה? זה גם דבר שהוא יחסית מורכב. עד עכשיו בגדול אנחנו די מימנו את עצמנו, זה אומר שהיה לנו מה שנקרא דמי חבר, כל אחת שרוצה להשתתף, אנחנו פחות רואות את עצמנו כחוג, שכל מי שרוצה סתם להחליק מצטרפת, אלא לוקחות את עצמנו הרבה יותר הרבה יותר ברצינות, אפרופו שהתחיל עכשיו ממש מחזור ראשון של קורס של מחליקות חדשות, שאנחנו לאט לאט מאמנות אותן כדי להפוך לחלק אינטגרלי מהליגה, אבל כחלק מהתהליך התפתחותי שדיברנו עליו ממש מקודם, אז ממש לאחרונה גם הצלחנו להיכנס לאיגוד הגלגיליות של ישראל, שזה מאפשר לנו לעשות את הנסיעה הזאת לאיטליה למשל, כי זה דבר שלא יכולנו לעשות קודם לכן, זה לא דבר שיכולנו לממן בעצמנו. אבל אז כלומר השיתוף פעולה הזה עם האיגוד מאפשר לנו להתקדם המון, והם מאוד מאוד תומכים בנו ומאוד דוחפים אותנו, כל התמיכה שאנחנו מקבלים מהם, אנחנו מאוד מאוד מעריכות אותה, וזה רק יכול לעזור לנו להתפתח עוד. אבל בגדול, לצד כל אלה, יש גם אלמנט מאוד מאוד חזק של יש אמרה ברולר דרבי שהולכת by the skater for the skater, כלומר, אנחנו יוצרות את הרעיונות ומשיגות מימונים ומשלמות, מוצאות מימונים, בין אם זה מאיתנו או מספונסר חיצוני, בשביל באמת לקדם את האג'נדות שלנו ולקיים את הספורט להפוך ליותר נוכחות בציבור. יפה, נשמע מאוד מאוד מבטיח. אנחנו מקווים לראות אתכם בגדולה. תודה רבה, ענבל רוטברג. אנחנו מאחלים לכם הרבה מאוד מצלחה. אולי באמת תייצגו אותנו בטוקיו 2020. עוד נראה. השם ישתבח. ביי ביי. רדיו כל אחר, תמיד, בחזית העשייה. לראיונות נוספים, חפשו אותנו גם בפייסבוק. רדיו כל אחר, 106 אריאל.